零九几岁？零几岁？ישראל כ"ז שמונה שורות לפני הסוף דיבור המתחיל כה המאמר תשובת האמונה השלמה כן אנחנו יודעים שעם ישראל יעשה תשובה כמו שכתוב ושבת זה גם ציווי וזה גם הבטחה כדבר רמב״ם יכול תשובה זה לא סותר ההבטחה של עם ישראל יעשה תשובה על ידי הציווי לעשות תשובה אז אם יש הבטחה מה אני צריך ציווי אמרנו הבטחה מתקיימת על ידי שליחים של הקדוש ברוך הוא עם ישראל ואם יש ציווי למה נצא הבטחה כי אם אין הבטחה, הציווי עלול לעלות לריק. עכשיו התשובה העתידית היא שונה מתשובות שהיו קודם. היא תשובה שלמה, אף על פי שגם תשובה לא שלמה. זה שווה אחרת לא היו אומרים בתפילה שירים תפילה שלמה או תשובה או שום דבר לא? אבל הרי תשובה לא שלמה יכול להיות הצלחה יכול להיות נפילה אבל אחרי תשובה שלמה אין יותר נפילה בית התשובה תופיע על ידי אמונה יכול להיות תשובה משיקולים אחרים מאשר אמונה מה שכתוב בספר התשובה פרק א' תשובה טבעית החטא גורם לו סבל כמו שיש שיטת הסברה נפוצה באמריקה או בארץ אם תקיים מצוות תהיה מאושר אם תאכל כשר זה יעזור לעיכול אם תשמור על תרת המשפחה זה יציל מסרטן וכן הלאה וכן הלאה ותפילה זה מדיטציה טרנסנדנטלית מרגיעה זה סוג של תשובה סוג של תשובה הוא רוצה להשתלב בחברה חשוב מאוד להיות בחברה כמו כל היהודים וכן הלאה וכן הלאה אבל פה אנחנו מדברים על תשובת האמונה השלמה מה זה תשובה האמונה השלמה? תשובה מתוך אמונה בשם אבל איך אתה מביא לתשובה לאמונה בשם איך אתה משכנע על ידי הוכחות פילוסופיות טובות מאוד הוכחות הפילוסופיות אבל אומר רבי יהודה לוי בספר הכוזרי הם לא הוכחות בטוחות כל דבר שאתה מוכיח בשכל חותם הספק טבוע בו כי אולי תגלה עוד דברים שישנו את התמונה ואולי גם אותם הדברים שאתה רואה יכולים להתפרש אחרת ולכן דור שתיים שלוש לא יודע כמה
אחרי הרמב״ם זנחו את הדרך הזאת שנמצאת אצל הרמב״ם, רבי סעדיה גאון, חובות הלבבות, להוכיח שכלית אלא על ידי אמונה, דביקות בשם, הוכחות השכליות. אז הן לא שוות כלום, לא, הן שוות הרבה. כדאי נחזר לקנות אוטו, יש שני סוגים, פה יש 70% סיכויים שזה יהיה תקין, פה 40%, 70% בוודאי. רמב"ם מורה נבוכים, יש הוכחות שהעולם נברא, יש הוכחות שלא נברא, הוכחות שנברא יותר חזקות, הוכחות שלא נברא וכן הלאה. אבל אם זה לא, למה לא 100%? כי האדם בזמן הרמב״ם, הפילוסופיה האריסטוטלית מילא אותו, הוא היה תלמיד אריסטו, זה לא יעזור לומר לו עזוב אריסטו, הוא חתיכת אריסטו. אז אתה צריך לענות לו בשפה שלו, אין מה לעשות. אבל עכשיו אף אחד לא יודע מי זה אריסטו, מה שהדברים שאריסטו, אף אחד לא יודע מה הוא אמר אפילו. עכשיו יש פילוסופיה חדשה שהיא מציקה, שנקראת הפוסט-מודרניזם, שאומרת אין הבדל בין איש ואישה. פוסט-מודרניזם, אין הבדל בין לאום ללאום. פוסט-מודרניזם, אין הבדל בין טוב ורע. הבנייה חברתית, אין הבדל בין אמת ושקר. הסכמה, זה האויב הפילוסופי העדכני שהסתובב כבר הרבה זמן, 100-200 שנה, ועל ידי הפוסט-מודרניזם הוא רוכז במקום אחד, שזה הרבה יותר נוח. מקום אחד, הכל. מה יותר קל להילחם נגד ערבים פורעים, אם הם מפוזרים בכל הצרפת, בכל הרחובות, בכל הבתים, בכל הכל? איך אתה יכול להילחם? פה, כולם בג'נין, מה זה? ריכוז, עבודה מרוכזת, תורת הריכוז, תורת הצמצום, מקום אחד. מטפלים, לא מדי פעם אחד מסתנן פה, שם, אבל זה לא כמו שם, שהם גרים בכל רחוב, בכל בית, בכל בית ספר ילדים, בכל מקום. אני מתפלל על הצרפתים כל יום 3 פעמים, בעלינו לשבח, לאו דווקא עליהם, על כל המין האנושי, נכון? הם שייכים לאנושי. מסכן כל המין האנושי. נקווה לתקן על החוץ שלנו. טוב, בינתיים נחזור לענייננו. כן? איפה הפוסט-מודרניזם מרוכז? מה? איפה הפוסט-מודרניזם מרוכז? לא. כל ההשקפות האלה מרוכזות בתיאוריה אחת שהיא הפוסט-מודרניזם. כל הטשטושים האלה, איש, אישה, לאום, זה, דת, דת, אמת, שקר. אז יש לזה מרוכז, אפשר, ולא, כן. הרב, אמונה בסוף, אבל כן לומדים באמצעות השכל, אז למה זה האמונה הופך לדעת? לומדים אמונה בעזרת השכל, אבל אמונה היא מעל השכל. כמו שלומדים, כותבים דברי תורה על ידי עת, אבל דברי תורה הם לא עת. העת הוא אמצעי. לומדים תורה על ידי העיניים,
אבל העיניים הם לא דברי תורה, הם אמצעי. צדיק באמונתו יחיה. אמונה זה לחיות דבר. אני חי את הכדורגל, זה החיים שלי, זה האמונה שלי. והחוכמה תחיה את בעליה. החוכמה היא לא חיים, החוכמה היא יכולה לתת חיים, יכולה גם לתת מוות. זכה, שמחים, הזמן. חיים בגמטריה חוכמה. כן? חיים. לא, לא, לא. לא, לא. חיים לא בגמטריה חוכמה. חיים בגמטריה חכם. חיים בגמטריה, כמה זה יוצא? חכם. 68. חיים בגמטריה לולב. לולב. זה חיים. נעוד. טוב, בסדר. פינת הגמטריה, פעם אחרת. לולב היבש פסול, ירושלמי, דכתיב, לא המתים יהללויה. הוכחה מדעית, לולב בגמטריה חיים, אפשר להתווכח. אבל אמרת שהוכחות, אפשר להתווכח, של אחרים, לא, לא שלי. אם כן, עכשיו אין אני, איך אני מגיע אל ריבונו של עולם? אני מגיע אל ריבונו של עולם, ספר הכוזרי, דרך עם ישראל. זה הרבה בספר אורות. ובימינו, דרך עם ישראל שקם לתחייה. גם עם ישראל בגלות, זה נס ופל אלוקי. אבל עם ישראל שקם לתחייה, זה פי שניים, פי אלף. גילוי השם. ואף על פי שזה בשנת תש, יש הרבה צרות בשואה. נכון, נכון. לא אמרנו שהדברים הם פשוטים. אבל עם כל זה שבציין. גאולה קימה קימה, כידוע ירושלמי בהתחלה, לומדים ממגילת אסתר. מרדכי יושב בשער המלך, יקטן ותרש, אחר כך מרדכי הלבוש והסוס, לבתי לקח אסתר, מרדכי הלבוש והסוס, ועזוב ליהודים הריתם על שמחה סוסון דיקר. אתה רואה? קימה קימה. פירוש ספר חרדים שם ירושלמי. אבל בינתיים באמצע הייתה גזרה להרוג על הבן השמי את כל היהודים, אנשים, נשים וטף, ושללם לבוז. זה לא כל כך גאולה קימה קימה. זה הדבר הכי רע שיכול להיות בעולם. לא קשה. גאולה קימה קימה, אנחנו מדברים שהאור הולך וגדל. יכול להיות שבמקפיל יש גם חושך, אבל זה לא הנושא שלנו. אז גם פה, העם ישראל קם לתחייה, אבל יש חורבן, זה היום ונורא, אבל זה לא קשור לנושא. טוב, כה אמר השם, עכשיו הוא אומר שעם ישראל, אם כן נס שהוא חוזר לארץ, אבל, ואם האנגלים היו חוזרים, ואם הערבים, ואם, ואם. לא, זה רק סימן. אלא הכל תלוי בסגולת ישראל. סגולת ישראל, זאת הנקודה המרכזית. נשמת ישראל, נשמה אלוקית, סגולה אלוקית. אפשר גם לקרוא לזה ברית.
ברית זה חוק. לא לי ברית זה יום, אבל הלך הוא כל שמיים וארץ ושמתי. יש ברית, חוק הכבידה, זה חייב ליפול. ברית, מוכרח. טבע אלוקי מוטבע בחוקי הטבע. אותו דבר, יש טבע אלוקי מוטבע בעם ישראל. זה ברית. זה לא ברית דו-צדדית. השם קראתי ברית עם אברהם, לא כתוב אברהם קראת ברית עם השם. זה לא תלוי באברהם. זה חוק טבע. כה אמר השם, נותן שמש לאור יומם. ברית. השמש הוא מביא אור ביום. שום דבר לא יעצור אותו. חוקות, ירח וכוכבים לאור לילה. ובלילה יש ירח ויש כוכבים. שום דבר לא יעצור אותם. אבל ירח, לפעמים הירח, חלשוש, חלשוש, אבל יש ירח. רוגע הים וימו גליו. הים תוסס גלים, הים רגוע. זה חוק טבע. השם צבאות שמו. שם שנתנה חנה, פעם ראשונה, צבאות. הוא מפקד כל הצבאות, ראש כל הצבאות שבטבע. אם ימושו החוקים האלה מלפני, נו מה שם. אם חוקי הטבע האלה, פיזיקה, כימיה, מה שאתה רוצה, יכולים להשתנות, אז גם זרע ישראל ישבטו מיות גוי לפני כל הימים. אז גם עם ישראל יפסיק להיות עם שלי, להיות גוי לפני כל הימים. שזה כידוע יסוד התיאולוגיה הנוצרית. עם ישראל עם נבחר, חטא, הוא כבר לא עם נבחר. אנחנו בודדים באשמה שחטאנו, חורבן בית ראשון, חורבן שני, אבל זה לא משנה. אנחנו עם השם. אנחנו חוטאים, עונש. אנחנו עם השם. אדם שחוטא, לא מתנהג כמו בן אדם, אבל הוא בן אדם. הוא לא יכול לומר, לא. על פי מחשבה פוסט-מודרנית, החלטתי שאני חתול. לא יודע למה עוד לא הגיעו לזה. חבל. היה פותר להם הרבה הבעיות. אני חתול. אני קוף. אני קוף. קוף. יש סוגי קופים שמתחתן קוף עם קוף, לא עם קופה. 10 פעמים ביום, 20 פעמים ביום, הוא מזדווג עם הקופה. נו. ואם אני מחליט להיות קוף, תחליט מה שאתה רוצה, זה לא יעזור לך. אם כן, כמו שחוקי הטבע לא יכולים להשתנות, גם חוק, בחירת, סגולת, ישראל לא יכולה להשתנות. כמו אמר השם, אם יימדו שמיים מילה, מה על מה? השמיים ייפלו. שמיים ייפלו על הראש. שמיים לא יכולים לבול על הראש. שמיים זה... זה אוויר. זה אטמוספירה. האטמוספירה סופגת אור. אור? לוקדת אור אדום, משחררת אור כחול. אם אתה עולה מעל האטמוספירה, באיזה צבע השמיים? אדום. מה? אדום. שחור. לא כמו ידענו שהשמיים שחורים זה לילה, לא. הכל מלא אור, אבל השמיים שחורים. כאילו יש כאלה תאורה, אבל כל הקירות, כל הגג, כל התקרה שחור. אבל הגלים פחדו שהשמיים ייפלו להם על הראש. איך אתה יודע שזה לא ייפול? יש עמודים, יש...
לכן הם בנו מנירים. יודעים מה זה מניר? סלע צער שפיץ גבוה שמשמיים ייפלו יצר. באנגליה, בצרפת, הרבה מנירים. לא ראיתם פעם תמונות של מניר? מה? בקומיקס אסטריקס. אסטריקס. יש את זה. השמן. הוא הולך עם מניר. מי שמפריע זה לא מכה לראש. נכון, נכון. אז יש מנירים. פחדו שהשמיים יפלו על הראש. השמיים לא יפלו על הראש. נקודה. ויחקרו מוסדי ארץ למטה. מוסדי ארץ? האדמה? תחקר. תשתנה. לא, אל תדאג. אף על פי שאתם יודעים שהשכבה העליונה של אדמה 40-60 קילומטר. מה זה 40-60 קילומטר? זה שום דבר. זה מפה לתל אביב. כמה זה מפה לתל אביב? זה כלום. למטה מזה יש מגמה. השכבה העליונה סיאל. סיליסיום אלומיניום. למטה מגמה, מגנזיון, מנגנז. יאו, זה הרוב, זה הרגש, הכל הרגש. והיבשות צפות על הרגש. ולפעמים הרגש זה ידי פחי. אבל לא לדאוג. במשרד מטפלים בזה, ובזה. ויש גרעין ניף, ניקל ברזל. אגב, הרגש הפנימי הזה הוא דולג. מה הוא דולג? איך הוא דולג? הרי יש שם חמצן. קור גרעיני. כל כדור הארץ זה קור גרעיני, לכן חם. אתה יורד באדמה, יורד חם, חם, יורד הרבה על הברה, מתפוצץ מחום. אתה חי על קור גרעיני, אבל זה בסדר, זה בשליטה על ידי הקואליציה והאופוזיציה, הכל מסודר. זה לא יתמוטט. אני מרגש פה, הרגש שם, אבל לא בסדר. ולפני מיליונים שנים, מיליארדים שנים, ואיך אפילו השכבה העליונה הכל היה לבא. לפחור של הפחה, מתפוצץ לכל הכיוונים. אבל עכשיו, יציב. גם עם ישראל ככה. קין והבל, דור הפלגה, דור המבול, דור הפלגה, וואי, זה. אברהם, יצחק, יעקב. אבל איך יודעים מה יש שם בתוך כדור הארץ? איך יודעים מה שיש בתוך? תראה, שיש פה סיליסיום, איך אומרים סיליסיום? צורן. צורן. כמו שביב, שבב אלקטרוני, צורן. שהשכבה העליונה היא כזאת, יודעים. עכשיו, שיש התפרצויות הרגש, יודעים. אז יודעים שיש לבה. עכשיו, איך יודעים מה יש כל כך עמוק, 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 עמוק? על ידי שיודעים מה משקל כדור הארץ. הלבה יודעים ממה היא עשויה. אבל איך יודעים כמה שכבה לבה? משקל כדור הארץ. יודעים כמה הוא שוקל. איך אפשר לשקול את כדור הארץ? איך אפשר לשקול את כדור הארץ? ואת הירח, אתה יודע לשקול? גם יודעים איך לשקול. על ידי חוק הכבידה. חוק הכבידה של כדור הארץ על הירח.
ככל שהוא שוקל, מושך יותר חזק. וגם כוח הכבידה שלך. יודעים לחשב כוח הכבידה. F שווה M גמא. הכוח זה המסה, מכפלת המסה והתאוצה. אכן, משל על הירח, כוח הכבידה חלש. אתה קופץ, יאו, 8 מטר, יאו, יאו, מגיע מהכותל, יאו, יאו, אבל זה לא בטוח שזה טוב, כי אתה יכול לדפוק את הראש אל התקרה פה. אתה מבין? אז זה לא. נכון, אתה מרים את הכוס, כל המים שלו, על חלילית, אין כבידה, כי זה רחוק מכדור הארץ. אין כבידה. אתה רוצה לשתות? זה לא נשפח. אז יש פתרון. קשית. אתה שוכב במיטה, אתה לא שוכב. אני גמלה רבידי, יהיה לו ברונגה. רצועות. הבעיה זה בשירותים. אתה מולך לשירותים. נשאר באוויר. השתן. יש פתרון. משיבה. זהו. אז יודעים שחוק הכבידה, ככל שאתה רחוק הוא חלש, קרוב הוא חזק, הגוף חזק, יותר כבידה, פחות כבידה. יודעים. יודעים הרבה דברים במדע. לא כמו בגמרא, אין מה לדבר, אבל זה בשעת הדחק אפשר. אז יודעים. אבל כמו כל תיאוריה מדעית, אפשר להכחיש. בהתחלה חשבו שגרעין כדור הארץ הוא מגנט, נכון? כי זה מצפן, מגנט. אבל זה לא נכון, כי הוא בחום של מיליארד, מיליונים, מיליונים, מגנטיות נעלמת, שלך מגנט, אתה מחמם, נעלם. וגם הצפון המגנטי הוא זז, ולפעמים יתהפך, היה הפוך. אבל יש שחשבו שבקוטב הצפוני יש מגנט, מגנט. כשנסו עם ספינות לשם, עשו אותם בלי מסמרים. כי אחרת המגנט ישלוף כל המסמרים. איפה זה מוזכר בגמרא? ברכות, בהתחלה. פיתורי פבשת. יש ספינה, במקום מסמרים, שמים חובלים לחוצים. רש"י, יש מקום על פני כדור הארץ שאינו סובל ברזל. זאת אומרת, רש"י מביא את האגדה הזאת. אין שם שום מגנט. וגם באמצע כדור הארץ אין מגנט. אז מאיפה זה בא? זה זרמים, זרמי חשמל בפנים כדור הארץ. כדור הארץ מעניין מאוד. לא כמו ספר לנדיבתי, אבל מעניין. גם אני אמס בכל זרע ישראל על כל אשר עשו, על כל אשר עשו. עליו כל העבירות הנוראות, אם חוקי הטבע השתנו, אז גם אני. כלומר, זה ברית, זה חוק כמו חוקי הטבע ויותר. ברוך השם, שאי אפשר לעולם בלא רוחות, כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. עם ישראל הוא הרוח. יש רוח אוויר, ויש רוח רוחני. זה רוח. גם אומרים איש רוח, ושרת עליו הרוח, ורוח הקודש, ורוח השם. משיב הרוח, הוא מוריד את הגשמיות. כשאתה משיב את הרוחניות, אתה מוריד את הגשמיות.
פעם אמרתי את החידוש הזה למישהו, הדרוש הזה, מה שיבור, אמר מה החידוש? תמיד ככה התפללתי 18. טוב, לא עלה על דעתו. כי מי נוח זאת לי אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ. לא יהיה עוד פעם מבול. חוק. יכול להיות חורבן מקומי, כמו סדום, אבל לא מבול על הכל. לכן הקשת, יש ברכה, נאמן בבריתו. כן, השבעתי מקצוף עלייך ומגורבך. אני לא אכעס עליך, אני לא אגאור. להניש כן, אוהב סיש, אוהב את אשר יאהב יוכיח, חוסך שפטו, שונא בנו. אבל אני לא אזרוק אותך. כי ערים ימושו, אפילו, והגבעות תמותנה, אפילו, וחסדי מאיתך לא ימות. זאת אומרת, זה חסד. זה לא, ודאי יש מידת הדין, אמרנו, עונש וכולו. אבל מה שאברהם ישראל זה חסד, זה מתנה. וברית שלומי לא תימות, אמר מרחמך השם. מרחם, אוהב. גם מרחם, גם אוהב, בתרגום תמיד, בגמרא. אוהב, רחים. זה מוחלט, הברית הזאת. עם ישראל, אשר עם ישראל. אז הנוצרים אמרו, עם ישראל הוא מוטל, ואנחנו עם ישראל אמיתי, תורת ההחלפה. שיהיו בריאים. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואת בריתי אברהם. כי אם אתה אומר, יש ברית אברהם, אז זה כולל ישמעאל. לא, יצחק. יצחק זה כולל עשיו. לא, יעקב. ואף את אברהם יזכור, והארץ יזכור. סוגריים. למה מלמטה למעלה? לא, ברית יעקב. ואם זה לא מספיק, ברית יצחק. ואם זה לא מספיק, ברית אברהם. ואם זה לא מספיק, הארץ. ספר של אם הבנים שמחה. ברית הארץ. החלוצים, החילוניים, החילוניים שגרים היום בארץ, אבל הם בארץ, גרים בארץ, בונים את הארץ, הולכים לצבא בארץ, הארץ. ואף גם זאת, ביותם ארץ מאויביהם לא מסתים וגבלתים לכלותם, נפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהים, תמיד אני השם אלוהים. אגב, בספר משך חוכמה, על הפסוק הזה, סוף פרשת בחוקותיים. לא מאסתים, עשיתי אותם מאוסים בימי הגויים. הם מואסים בנו, זה עושה להם פריחה. ולא גאלתים, מגעיל. היהודים הוא מגעיל. אנטישמיות. של הפוסקת, לחל אותם, זה לא כדי לחל אותם, אבל האנטישמיות היא באמת מחלה אותנו, ידוע, אבל זאת לא המטרה. להפר בריתי איתם, לחל אותם זה להפר ברית, כי אני השם אלוהיהם. כלומר, האנטישמיות זה למנוע התבוללות. האנטישמיות. אחרת למה שלא נתבולל? אלא גויים לא נותנים לנו להתבולל, הם מציקים לנו עד מוות. וכשמתחיל להתבולל, אנטישמיות זורקים אותנו. גם ערבים פה. מואסים אותנו, ומה להגיד? זה מונע התבוללות. הטרור מונע התבוללות. ג'נין מונע התבוללות. אז אולי נעודד טרור, אמרתי כבר.
זה בלבד. וזכרתי להם ברית ראשונים, מה שרציתי אותם מארץ מצרים, לעיני הגויים, להיות להם אלוהים, אני השם. אם כן, זאת הברית. קודם הוא דיבר על סגולת ישראל, עכשיו הוא מדבר, ומהי סגולת ישראל, לב העמים וכו'. כפיית הר כגיגית. כפיית הר כגיגית, הכוונה, כפיית טבע של תורה בתוכנו. יש לנו בחירה חופשית, אבל אין לנו בחירה חופשית לשנות את הטבע שלנו. ומה כמה שחוטאים נגד הטבע, בסופו של דבר הטבע יתקומם ויחזור למשהו. קושיה, ואתה חושב שהפסוקים האלה הם ישכנעו חילוניים? שתי תשובות. א', קודם הוא מביא הסברים, הוא מסביר, הוא אומר זה הולך, מתגלה בנצח קיומו וכולו, ליבה מוכן שלא עומד, קווים נוראים ונפלאים מסתעפים. זה דבר ראשון. ב', אתה לא יכול למחוק ריבונו של עולם. נעשה הסברה חילונית. זה בשביל גויים, אבל לא בשביל יהודים. צריך לומר שם השם, שם השם, שם השם. אבל אולי הם לא מאמינים בשם. רוב עם ישראל מאמין בשם, גם אם הם לא דתיים. ב', גם מי שלא מאמין בשם באופן מודע, הוא מאמין בשם בפנים. אז יש אותה שיטה, הכלה פוסט-מודרנית. אני לא אגיד לך שצריך לשמור שבת כי השם ציווה, אלא זה נותן מנוחה וכו'. זה נכון שהשבת נותן מנוחה, אבל לא, זה לא עומק השבת. איך קוראים לזה היום? שבת חברתית, נכון? זה המושג. שרים, יושבים, מספרים דברים. זה נכון שזה, אבל זה, יש ספר בשביל ילדים, גני ילדים, מי אוהב את השבת? הוצאת פיג'מה. שבת, יושבים, אוכלים, נחים תחת העץ. רק חסר ריבונו שלנו. תפילת. אפשר לקבל סידור, נוסח ספר. נוסח ספר, אני אפשר. סידור. סידור. נוסח ספרד, נוסח אשכנז, שיהיה כולם יהודים. רואים שזה נוסח אשכנז, הוא מודבק טוב, מסודר, כל האחרים בלגניסטים. טוב, אז אם כן, תפילת שחרית של שבת. ולא נתתו השם אלוקינו לגרצות, ולא הנחלתו מלכנו לעובדי הפסילים, וגם למנוחתו לשכנו הרעילים. מה זה וגם? זה אותו דבר. לא. השבת של קדושה אין להם, אבל אולי של מנוחה. לא. גם אם מנוחתו לא ישכנו. זה לא יום מנוחה, בגלל שזה לא אלוקי. כי לישראל אמרה, נתתו באהבה לזרע יעקב אשר בם בחרת. ובשביל רצית בו וקידשתו וכו'. אין להם קדושה,
הרי יש להם מנוחה. לא! אם אין להם קדושה, אין להם מנוחה. הבנתם? קצת. כדי שתבינו יותר, מנחה. אתה אחד. יום מנוחה הוא קדושה. לא מוכן נתת. מנוחת אהבה ונדבה. מנוחת אמת ואמונה. מנוחת שלום ושלווה ושקט ובטח. מנוחה שלמה שאתה רוצה בה. יכירו בניך וידעו כי מאיתך היא מנוחתם ועל מנוחתם יקדישו את שמך. אם זה יום קדושה, זה יום מנוחה. אם זה לא יום קדושה, יום המנוחה לא שווה כלום. הבנו. אז לכן הוא מזכיר כל הזמן, ריבונו של עולם, לא צריך להתבייש. והסברה נמוכה. אני לא אמרתי שהסברה נמוכה היא לא טובה. אם אחד יתחיל לשמור שבת כי זה יום מנוחה, מה טוב? אם אישה תלך תרד המשפחה כי זה מציל מתרתה, מה טוב? הכל טוב. אבל זה לא תשובת האמונה השלמה. זה תשובת הנוחיות החלקית. גם טוב. הוצאתי ספר. שכחתי את השם. מוסר בעולם חילוני. הסברות חילוניות, למה להיות מוסרי? בלי ריבונו של עולם. אז בפתח הדברים כתוב ככה. יש דברים שהם אומרים, וזה נכון. קבל את האמת משמע. בית, יש דברים שהם אומרים, וזה לא נכון. ויש דברים, מה שהם אומרים זה נכון, אבל אצלנו יש הרבה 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 יותר. נכון. יש יותר טוב לאין ארוך, כי זה מתוך אמונה בשם. עד כאן היום, בעזרת השם, פעם הבאה. כ"ח 5